זבובה זבובה זמזומית, בטנה זהוב היא לא איטית. בשדה הלכה לזבובה ומצאה מטבע. איזו חביבה, הלכה זבובה לשוק בשמחה, וקנתה סמבר, איזה ממצא. בואו מקקים כל החברים אתכם בתי אהבה יקרים. מקקים רצו, כולם הגיעו, את כל הכוסות הם רוקנו, שתו, והחרקים ב3 כוסות התמלאו. עם חלב ובייגל למתוק, היום זבובה זמזומית חוגגת יום הולדת, זאת לנו אות. באו לזבובה פרעושים קטנים, הביאו לה מגפיים יפים, והמגפיים לא פשוטים, אין בהם אזיקים מזהב נוצצים הם. באה לזבובה, סבתא דבורה חביבה, לזבובה זמזומית דבש הביאה טובה. פרפר יפה, אכלי ריבה, או שמה לא אהבת את המתנה. פתאום איזה זקן, עכביש רענן, זבובתנו לפינה גרר, להרוג רוצה את המסכנה, את זמזומית להשמיד, איזה רוע. אורחים יקרים, עזרו לי, את העכביש הרשע עיקו לי, גם אכלתי אתכם, גם השקעתי אתכם, אל תעזבו אותי בשעתי האחרונה. החרקים ותולעים נבהלו כל כך, בפינות בסדקים הסתתרו, מקקים מתחת לספות, וחרקים קטנים מתחת לספסלים, ומתחת לקפיצים, מתחת למיטה, לא רוצים להילחם, ואיש ממקומו לא זז. תסתדרי לבד זבובית, וצרצר וצרצר, הוא כמו אדם שובב, קפיץ קפוץ קפיץ קפוץ, מעבר לשיח, מתחת לגשר ושותק. והרשע לא מתלוצץ, ידיים ורגליים לזבובה הוא כורך בחבלים, שיניו החדות בליבה ננעצות, ואת דמה הוא שותה, זבובה צועקת, קולה נגמר, והרשע שותק מחייך בזדון. או משום מקום, אף לא יתוש קטן, ובידו בוער, פנס קטן. כאן הרוצח, היכן הרשע, לא יפחד מכפרותיו. טס לעכביש, שולף החרב, ועליו במלוא התנופה ראשו קורט. את הזבובה בידו לוקח, ואל החלון מוביל. את הרשע הרגתי, אותך שחררתי, ועכשיו נפש צעירה, אותך ארצה לקחת לאישה. אז ג'וקים וחרקים יוצאים מתחת לספסלים, תהילה תהילה ליתוש למנצח. הוצאו גמדים זוהרים, הדליקו אורות קטנטנים, אז זה יהיה כל כך שמח, אז זה יהיה כל כך טוב. לא. עם הרבה רגליים, תנעל 100 מגפיים, קרא למוזיקאים ונרקוד. מוזיקאים הגיעו בתופים, קישו בום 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 בום, זבובה רוקדת עם יתושון. ואחרי הפשפש במגפיים תשקש, זיזים עם תולעים, חרקים קטנים עם אשים. וחיפושיות עם קרניים, גברברים עשירים, כובעים מניפים עם פרפרים רוקדים. טררה טררה, התחילה לרקוד משקרה. העם שמח, הזבובה מתחתנת עם יתוש אמיץ, נחמד וצעיר. נמלה לא מוצאת את סנדלה. אם נמלה אחרת קופצת ולחרקים קורצת. אתם חרקים, אתם מתוקים, תיקה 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 תיקנים, מגפים חורקים, עקבים מקישים, תהיה משקרה, מבסוטה עד הבוקר. היום זבובה זמזומית חוגגת יום הולדת.